גבירותיי ורבותיי, הבוקר טוב, בונסואר. תרשו לי להתחיל ממספר בדיחות מחוואי העולם, פריז. סרג'יו! ויקטור, בחייך, תוריד אותי, ויקטור, יש לי פחד גבהים! ויקטור חסון, נכסה את אלון הידה וקרקעות בעד. מה אתה חייל? שפרה, תני לי את היד שלך. למה? למה ככה, שפרה, תני לי את היד שלך? יעלי! יעלי, מה את עושה כאן? בולה, בולה, איפה? יעלי! 30 שנה, לך תזכור, אני יודע. צהל, צהל, בבאים, עוד סוף, סוף לבירועים. ביקרתי בין הסבא והסבתא שלך. הנה, ואז את ממקיורטור, פוף, הייתי קאפ. מי אתה? מה אתה רוצה ולמה באת בערב חג? שנגר! גבעת אלפונת!